חוץ מהשיגעון של פי אנוכית, שזה נהיה היום שיגעון שם מרחם, דבר כזה היה פעם בספרדים. הרי אני ביררתי את העניין. השערות שמביאים פי אנוכית, רובם ככולם שיער שמגיע מעבודה זרה. זה כמה, מבחינה מכבוד תורתו, הרב גרוס, זמנו שדיברו על זה שזה שערות של עבודה זרה, הרבה, אשכנזים, ליטאים, חסידים, הפסיקו לחבוש פאה נוכרית, שריהם ישראל. הם הולכים כולם עם מטפחת, איזה יופי היה. פתאום בא הגרוס הזה, והתיר את הפאה, ואז חזרו בחזרה. אני ביררתי אותנו, זה טוב, ביררתי, דרך כל מיני אפשרויות. התברר לי 100% שזה מגיע משיער של עבודה זרה. אדם שקונה פאה נוכרית בבית, אחר כך לא יגיד למה יש לי צרות, למה יש לי דברים, הנה יש לך עבודה זרה בתוך הבית. טוב, אז ככה, צערנו הרב, ככה הוא עשה וגרם לנו לקלקול. הם הפכו את הוויכוח הזה של פאה נוכרית לוויכוח בהשקפה. כביכול אישה שהולכת עם מטפחת היא מזרוחניקית כביכול. זה חרדית, צריך לדעת פאה נוכרית, איזה שטויות אלו. זה אדם שהולכת עם כיסוי ראש, זה בנות ישראל צנועות. מה התורה התכוונה? הוא פרע את ראש האישה. מכאן למדנו, אישה צריכה להיות כיסוי ראש. של צניעות. התורה התכוונה צניעות כזו, פאה כזו, התורה התכוונה, בוא, סתם, שכל היגיון, חוץ מהפוסקים שאנחנו הבאנו, סתם, גם היגיון. גם בבית האור, הרבה חשבו שהשיטי גיבורים מתיר לצאת רשות הרבים בפאה נוכרית. וזה טעות, זה לא נכון. הוכחנו את זה בילקוט יוסף שבת כרך א', חלק שלישי, בדיני ההכנה לקידוש. ששיטי גיבורים התיר רק לצאת לחצר עם פאה נוכרית, אבל לא התיר רשות הרבים. הבאר שבע ועוד אחרונים שככה הבינו בדבריו, לא שמו לב לדבר הזה. הוא התיר רק לחצר, לא לרשות הרבים. אז גם ההיתר הזה כולו מפוקפק. אבל זה שיגעון של הבנות, מה לעשות? הוצאות פאה נוכרית. בשם השם נעשה ונצליח, we're very excited to offer you the new Bezrat Hashem app 3.0. It's a newer, faster app full of Torah, lots of Kedusha by the shiurim that we do, myself, Rabbi Ephraim, Rav Chaim, where you'll have also newer features where you're able to use the app while you're using other applications on your phone. You'll be able to share the lectures directly from the app. You'll be able to donate online and support our Kiruv and our Torah work that we're doing. And the most exciting feature is that you'll be able to actually ask questions directly on the app and get answers from the rabbis directly from the app. This is something unprecedented, and Baruch Hashem will be able to offer it. Thank you again for all of your support. Check it out. Make sure you have the kosher Torah that will re-energize your neshama each and every single day. Call to B'chava Tzlacha.